שני סוסים וגמל. לא. גמל לא. גמל אף פעם לא... אני בקושי עד בחיים שלי ראיתי גמל. איך אני אטפל בזה? גמל זה אימת הבשת, זה גמל. אני יודע. אני יודע מה זה גמל. אז אתה מוכן רק על שני סוסים לטפל? רק על שני סוסים. אני מבין. בסך הכל אתה איתנו? כן. אז אנחנו יחד נצא בסיסמה יחי האבוס לחיי הסוס. בבקשה. יחי האבוס לחיי הסוס. מה המקצוע שלך? נהג, סבל, עגלון. עכשיו לך יש עגלה עם סוס. כן. אני אסביר לך למה זה יכול לעניין דווקא אותך. כי התוכנית היא כזו, בגלל שיש בעיר רעש, צפיפות, לכלוך, יש תאונות דרכים, כבר אי אפשר לסבול את זה יותר. כן. אז ישנה הצעה שכל התחבורה בעיר תחזור 20 שנה אחורה לתקופה של העגלות, האופניים, לתקופה הזו שהיה פה שקט, שהיה טוב לחיות. זה רצוי. מאיזו בחינה? מבחינת השקט והביטחון יותר לציבור, ולא יקרה תאונות, ויהיה גם פרנסה לנו. לכם. כן. אתה חושב שאתם תוכלו לחסות את כל הקווים העירוניים? נקווה שכן. אם הממשלה תעזור לנו, אז נקווה שכן. ודאי תעזור. איזה קו, אתה באופן פרטי, עם הסוס שלך, איזה קו היית לוקח? לוקח, יפו, צפון תל אביב, הלוך חזור. הלוך וחזור. כן. עכשיו, אתה תעלה נוסעים, אבל צריך גם כרטיסים, כרטיסנית, או אשתך או מישהי. אפשר להזכיר אחד, זה לא משנה. שהוא יהיה כרטיסן? כן. אני מבין. יש סוס מיוחד, מסוג מיוחד, שאתה כן. ממליץ, איזה סוס? את השם אני לא זוכר, אבל יש סוס מיוחד, באופן מיוחד לקווים מוצא? האלה. זה צריך להיות סקנדינבי. סקנדינבי. והוא יתאים במיוחד לקווים האלה. האלה. עוד שאלה אחת עכשיו, בגלל שלכם יש ידע באיך להחזיק סוסים. כן. עד שתוכנית תצא לפועל, אנחנו מביאים הרי 60 אלף סוסים מיפן. כן. אתה היית באופן פרטי מוכן להחזיק 2-3 סוסים כדי לטפל בהם? כן. 2-3 סוסים? כן. ואנחנו גם מביאים מדימונה כמה גמלים, אולי גמל אחד? לא, לא, לא. מדוע לא? סוגל לאכול את העגלה. מה זאת אומרת? מה זאת אומרת? גמל, אין כל כך... אי אפשר איך להגדיר לך את זה, אי אפשר לטפל בו כמו שבסוס. סוס פחות או יותר, מחונך יותר. עכשיו, אתה תהיה מוכן להיות אחראי על קו 5 ברגע שהמבצע הזה יצא לפועל. למה לא? זאת אומרת שאתה תהיה אחראי על כל הטור. למה לא? אתה תלך בראש הטור. כן. אז זה אחריות גדולה דרך אגב. נעשה את זה. ומה נעשה עם אנשים יותר מבוגרים שקשה להם לעלות על העגלה? ניתן להם קו יותר קצר. נעשה את העגלה יותר קצרה, בצורה יותר נוחה, לציבור. עכשיו, מה יהיה עם השלט שבאוטובוסים יש עצור? איך אתה תדע מתי לעצור? מה זה, כל כך פרימיטיבי עם כל העגלונים? לא, אני מתכוון, איך נעשה את זה? איך נעשה? בלי חוטים, שלא ימשיכו בחוטים. בלי חוטים, הם יבקשו, אז אפשר לשמוע. זה יותר אטום מאשר אוטובוס. עכשיו, איך זה בעגלות? מותר לפצח גרעינים ולעשן? או שזה... חופשי. לא רצוי לעשן, אבל לפצח גרעינים יכולים. אפשר. כן. עכשיו, איך נעשה רדיו? כי אנשים יתרגלו לרדיו בקווים העירוניים. נעשה משהו, סטריאו. מה זאת אומרת? טפים, רדיו, ושיצא רמקולים דרך העגלה. עכשיו, סוס אחד יספיק על מנת לקחת קבוצה של 20 איש? שתיים. לא, אחד לא. סוסים או פרדות? פרדות, זה צריך להיות מעורב, אדרבה, יותר טוב כשזה מעורב. עכשיו, איפה לכתוב את המספר של הקו? על הסוס או על העגלה? על העגלה. מדוע על העגלה? על הסוס זה לא בולט. זה לא בולט מספיק. בטח. איזה צבע היית חושב לקחת את הסוסים? כי זה צבע אחיד, אתה מבין? אחיד. יש אדום, יש יותר בהיר מאדום, שטיני כזה, ויש לבן. איך נקרא להם לסוסים האלה? כי תהיה סייר הסוסים, איך נקרא להם? נחפש לזה איזה שם. יש לך אולי סיסמה למבצע החדש? בינתיים לא. תנסה רגע להתרכז, רק רגע, משהו לחיי הסוס. הלאה האוטובוס לחיי הסוס. לא, אפשר למציא משהו יותר... תנסה רגע להתרכז אולי... לא, לא יכול לענות. קדימה, לחיי הסוסים! אמן.